שקל צילום. כל תמונה 200 שקל. אבל תגיד לי, מה אתה מחפש? יהלומים. ומה זה? זה מכשיר שלי, אני חופר איתו. זה כאילו עט. כל הכבוד, הנה, הבן אדם יודע מה זה עט, כל הכבוד. נכון. תודה רבה. ואלה רק יושבים סתם. זהב, גם אפשר למצוא, זהב. קורא עיתון, תגיד לי, בחיים משהו מצאת פה? עכשיו הרבה פקקים. אני הבקבוקים. בדיוק. פלסטיק.